הגמרא מספרת לנו למה בית הדין הפסיקו להשביע אלמנות. היה איזה סיפור טרגי על אלמנה בזמן הגמרא, שבעקבות השבועה שלה קרה משהו מאוד מאוד לא טוב. בוא נראה מה קרה. ספרת הגמרא במסכת גיטין, דף למד יום וד' מה הייתה עם ספרת הגמרא, למה? למה לא משביעים אלמנה? אומר רב יהודו, מספר בשם רב, מה יסי בעוד אומר עוד משני בצורת, היה שנת בצורת, לא ירד גשם, היה עוני, איך אומרים, מצב לא פשוט, ובאותו שנים של בצורת הוא הלך והפקיד דינר של זהב, הרבה כסף, דינר של זהב, אצל אלמונה, הוא שם, הלך לאלמנה, והוא ביקש ממנו, תעשי לי טובה, אני רוצה להפקיד אצלך דינר, כנראה שהאלמנה הזאת הייתה אישה ישרה. ונחתו בחד של קמח, והיא שמה את הדינר של הזהב בתוך קד של קמח. יום אחד, והופעתו בפס ונוסתנו לעוני, יום אחד היא עשתה לחם. היא, חברים, התחילה להכין את הבצק, והדינר של זהב בתוך חוב, היא בכלל שכחה שהדינר של זהב לא שייך, בכלל שנמצא שם הדינר של זהב, היא עושה בצק לשה לשה, שמה בתוך התנור, מוציאה לחמנייה טריה, הגיע אני, נותנת לה אני את הלחמנייה החמה, את הלחם החם. צ'י! ליומים בו בעל הדינר יום אחד, הגיע בעל הדינר ואומר, אלמנה, אלמנה, מה שלומך? דינר של זהב שמתי אצלך, מה עם הדינר? הוא אמר לו, אומר לה אותו בן אדם, אובי לי דינורי, תביא לי את הדינר שלי. אומרו לי, יענה סם המוות. כאילו שסם המוות, היא אומרת את זה, באחד מבניה של אותה אישה, במילים אחותי כללה, היא אומרת, אם אני קיבלתי ממך דינר, במלכות קוגלאגר, אז הבן של אותה אישה, במילים אחותי הבן שלי, יקרה לו משהו והוא ימות. אם נהניתי מדנוחו כלום, אני הרי לא נהניתי מהדינר שלך, כלום. אמרו, אומרת הגמרא, היו יומים מועטים, עבר כמה ימים ספורים, עד שמייס אחד מהבנים של האלמונה, היה מודעות כבר, מודעות אבל, איי, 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 האלמנה הזאת, הרי האלמנה הזאת באמת לא גנבה את הדינר, היא פשוט שכחה שהיא עפתה את זה. אמרו לה, יו יומים מועטים עד שמייסך עוד מבוני אור, ששמו חכומים בדובר, ששמו חכומים, זכויים לברוך, מה הסיפור הזה? הם נרשו מהאירוע הזה, ידעו שהיא אלמנה צדיקה, היא אלמנה ישרה, למה זה קורה לה? אמרו, מה, מי שנשבע באמת, היא באמת נשבע באמת, היא באמת, היא לא לקחה לעצמה שום דבר. נענש ככה. אני שבוע על שקר הלחס כמה וכמה, מה שיקרה לבן אדם שנשבע על השקר. אומרת הגמרא, ממשיכה הגמרא ושואלת, אבל למה היא נענשה? היא הרי באמת לא לקחה את הכסף, הרי נתנה את אותו כסף, את אותו לחם לעני. איזה אישה טובה הייתה האלמנה הזאת. ספרת הגמרא, די שטר שלא מקום דינר. הרוויחה מקום עיסה, שהיא לא תצטרך להשיג כל כך הרבה קמח, יש לה איזה מידה של הלחם. אז המקום שהיה דינר, היא לא הייתה צריכה לשים קמח, אז היא כן נהנתה במשהו. היי, אנחנו רואים כמה שצריך להיזהר במילים שלנו, כמה צריך להיזהר לא להישבע לשקר. אפילו להישבע באמת יכולים לעשות טעויות, לא בכוונה. אז הגמרא מלמדת אותנו שמאז הפסיקו להשביע אלמנות מאותו אירוע דרמטי שקרה, שידעו שהאלמנה הייתה בסדר, אבל בכל זאת קרה שהיא הציעה שבועת שקר למרות שהיא לא ידעה.